תתחיל לקרוא! לא, אני קורא את הכוכב יולק. לא, אז רגע, ביטול משימה, רגע, מההתחלה. טרופיסט. אתה הקריין, הליינים למטה ואני החללית. הגלקסיה שלנו שביל החלב. הבית שלנו מערכת השמש. כן. זה טוב. פאק, פספסתי. הקרב האחרון. שלל הניצחון עדיין מרחף באוויר, למרות שאנחנו בחלל. משה. זה כוכב החלמון טריידמרק. התרנגול בונות את זה באופן סודי מאחורי השמש. לפחות זה עדיין לא נראה שזה עובד. והנה ועדת קבלת הפנים. נקמת החלמון. הקדמה. הרי לה עם מי הבוס. תירא כרצונך. איי, אתה מחשמל לי את הביצים, מלא, איי. והשאר בחוץ. יוצא מן הכלל. איזה בריינרוט. תשמעי. זה הכי טוב שאתה יכול לעשות? אתה משחק ילדים גדול? עכשיו עשית אותי נרגז! הגנות למעלה! מה עבד? קפטן, היא מתפרקת! חור שחור! זהירות! וואי, יצא לי זסטי. אוי, לא! אוי לא, שיבר מטימבר. מי יודע איפה אתה מוצא את עצמך? אתה כאן. ברה. דואה. כאשר הגיבור שלנו מופיע בצד הרחוק של הגלקסיה שלנו, מחשבה אחת מייסרת את מוח. אני רעב. ברה. לא זה. כוכב החלמון טריידמרקר, זוכר? אנחנו צריכים לחזור לפני שהתרנגולות מסיימות את זה. או כדור הארץ כמו שאנחנו יודעים שזה טוסט. נכון, בוא נעשה את זה. קדימה. אתה הולך לכיוון הלא נכון, טמבל. הלא נודע הגדול. אז מתחילה ההרפתקה שלך. נגולות. שנייה בוא נראה. אקטרובה. אקרובטיקה תרנגולית, אחי, מה זה החרא הזה? התקפת טילים כלפי פנים, מה זה אומר אפילו? כלפיך. לא יותר קל לרשום כלפיך. היי, מה זה אומר כלפי פנים? אוקיי. חכה! חזור אחורה! מה עכשיו? לאן אתה חושב שאתה הולך? בסדר, אני מורעב ואני חשבתי שאני רק... לא. אין זמן! משימה חשובה! מה הרואית להציל את העולם? תקוות האנושות האחרונה וכו. מרמור, נו בסדר, מה זה מרמור? יאנו, בסדר.
לישה קלאסית! זה קלאסיקה. טריקונומי... אל תקרא. סגור לשיפוצים? מה, אני רוצה את הכסף בחזרה. פיצוץ מהעבר! זו ספינת האם. או זה. זה פשוט הביצה המחורבנת הזאת. היא בטא, זה היה מהיר מאוד. סיימת את מערכת הכוכבים הזו. התכונן לשיגור! בינתיים. בחזרה למערכת השמש שלנו. ביג ג'וסי פוסי. נשלח פיצה. או? אנחנו נמצאים פיצה אחת גדולה מיוחדת עם תוספת נתח עדין של חזה עוף בגריל. What the fuck? חכה, כתובת שגויה. תמהה! איכסה פיכסה. אופס! מפגשים צמודים, מה זה אומר? זה החלליות. זה שליחי פיצה. שליחי פיצה. לא ידעתי שדומינוס אחי עושים משלוחים בחלל. זוויות ישרות, מה זה שיעור גיאומטריה? מי יקר בחלל? בוא נגביר את החום. הוא פשוט תקע אותי בצידה, אחי, מה זה היה עכשיו? סיימת את מערכת הכוכבים הזאת, התכונן לשיגור! What the fuck? נאבדת שוב? מה? אוי, לא, בטח שלא. זה פשוט שאין לי את הרעיון הכי קל איפה אני או לאן אני הולך. אני בטוח שתבין את זה. אתה גיבור אחרי הכל. יש לי אמון שלם בך. יפ. די כבר! עוד אטבם נצבע... What the fuck? זה אטבם. מה זה אטבם? מה זה? כן, מה אנשים יודעים עוד בחרה הזה? מה זה? עצם אמבל? עצם תרנגולי בלתי מזוהה, הבנתי. אוי, לא, זה אלו, פאק. וואי, בהצלחה. מה זה היה? אלו היו שביטים במהירות קיצונית. הם נעשים יותר מהר. אתה רק ממציא את זה. היי, אני בדיוק קיבלתי רעיון. אנחנו יכולים להשתמש בשביטים האלו להגביר את המהירות שלך. טוס קרוב אליהם ואתה תימשך הלאה לנסיעה. וואי, סימנתי התאבדות. The fuck is that supposed to be? אוי נו, פאק, נו! ניצלתי. תודה רבה. בשלב הכי גרוע שאני צריך את ההסחות דאטה האלה, אתה מביא לי אותם? קדימה! לא! די, אחי. אני כל כך... לא רציתי לציין את המשחק הזה בלי מוות אחד, אחי. מה זה? ספינה מסתורית מתקרבת! מה? זה אפילו ספינה. חזרה למערכת השמש. נראה שהתרנגולות עסוקות. הבנייה מתקדמת, בשיא המהירות ותחת תקציב. הימים של כדור הארץ ספורים! אחרי שתיגמר לי התמה. הזדרז! הבן זונה עם תקציב לתמה. פלישה קלאס. איזה אפס אתה, אחי? זוויות ישרות. עוד שיעור גיאומטרי, אחי. מזל טוב, הן תאומים! וואט? מה אתה פאק? זה. ימי. סיימת את מערכת הכוכבים הזאת, התכונן לתעדה כבר למה. צ'יקן אינבאדרס. זה 2. The next WAV. זיכרונות אהובים. היו הימים. סיימת לעלות זיכרונות כמו איזה זסטי שיט? יש לנו עולם להציל! נכון.
חייב להודות בכל זאת, אני הייתי מרשים באופן מיוחד בהרפתקה הזאת. אקדחים רועמים, נוצות בכל מקום, kill yourself. מה? קשים צמודים מסוג... Surprise, motherfucker! אוי, נו. בלה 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 בלה. אנחנו נעקפים? יבוא 9 מרסלה. זה מסוכן מדי קפטן ג'ירק. עברות 5 ואז מוכנתם? היא לא יכולה לקחת דם מזה קפטן. אימפולסיבי אז דוקטור מקפולי. הוא מת קפטן. נכון זהו זה. כולם צאו החוצה ודחפו. הגרון הגרון. הגרון. אני לא הייתי צריך לעשות כלום עכשיו. חם פה, שזה רק אני. נו חזר. שיש, זה השלב זה הבוס הסרב אבוי. זה לפני שהוא הולך על פול נייקד. כן, זה מערכת הכוחות. אין לי כוח להגיד את זה, תדע לבד את השורה. בינתיים, בחזרה למערכת השמש. אוי, לא! כוכב החלמון טריידמרקר כמעט הושלם. ברגע שזה עובד, לכדור הארץ לא יהיה סיכוי. אתה התקווה היחידה נגד שליטה מוחלטת של תרנגולות. אתה חייב למהר לחזור. ברה. אני חייב להגיד את זה כל פעם. סירוס. ברה. Did we miss something? זה חום. רגע, מה? מתי הם חומים? התקפת השיבוטים! עוז תיזהר למות. אתה יודע כבר, סיימת את מערכת הבלה בלה בלה. אני לא קורא את זה יותר. אופייני. מה? אתה שותף את המגן הרוח ומטאור ענק לוהט מתאפץ בתוכו למות. למה אני אפילו מוטרד? היי, הרגשת את זה? מה? זה רם. זה כמעט כמו עם... רוץ! בהצלחה עוז. אוקיי. תשתדל לא למות. זה מגיע, איזה יופי. וואי, איזה אנלאקי. אם זה ינחם אותך, זה השלב היחיד במשחק שמעתי בו הרבה פעמים. אטבם מתקרב! אטבם. כן, זה האטבם האחרון. משתמש באמצעים בשביל בדיקה. זה פוסי? התעורר! מה? המפפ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 פ הנה ההתפשטות. היידה, ניודס ביוטיוב. וזהו. תיקח את המתנה. יאללה, מוכן לעשות את הדיאלוג בפעם האחרונה לקאצין הזה? עשינו זאת. אנחנו הגענו לכוכב שבתאי. סוף סוף. הגענו בחזרה למערכת השמש שלנו. מעניין אם מישהו יתגעגע אלינו. Nobody. Grand opening tonight. טינקי. כוכב החלמון טריידמרקר. זה יעבוד תוך עניין של שעות. אתה בקושי יכול לעשות את זה בזמן. הבער את המעברים האחוריים שלך. הדלק דרך כל פלנטה. ותגיע לפה עכשיו. יש לך חביתה לבשל. למה הפכת את הקריין לנבל? אז אתה צריך לעצור את כוכב חלמון טריידמרקר. חייבים לעצור אותו. פליז שהם משובצים.
let's go! כוכב החלמון טריידמרקר. עכשיו אתה תשלם על הכל. אומייגאד, הם עשו אותו שהוא לא יהיה לפי הסדר. מה זאת אומרת? ברימייק הוא... במקורי אני זוכר שהוא היה עושה את זה לפי רצף מסוים, כאילו הכל ביחד, אבל פה הוא פשוט לא ברצף. הוא יורה מתי שבא לו. פאק, אני רציתי... פאק. אם אתה מת ממנו אחי, אתה בן אדם... קח את המתנה כתומה. אחי, איפה המזלגות? למה אתה צריך את המזלגות? אפשר לקבל פה את המזלגות. לא, אבל מה זה יעזור? נראה לי עדיף לך את הסגול. שלא נמצא פה כרגע. בשלב הזה נראה לי עדיף לך, כן. עדיף לך את הסגול. סמוך עליי. אולי אני אקבל אותו פה? לא, זה הצהוב, זה אני והצהוב. אני, כוכב חלמון, טריידמרקר. About to beat my meat on you. Get over here. Oh fuck my balls. מצוין. זהו. סתור לכאן, אתה בריון גדול. ברה. בואו נפנה את העיניים שלנו מהתקציר הזה למרות שהסצנה העוצמתית של אלימות קיצונית. כל זה מידע. מיידי. בואו. That's it. That's it. זה צ'יקן אינבדר 3. עשית את זה! סוף. אנחנו יכולים לאכול. מזל טוב! או מזל טוב! הבסת את כוכב החלמון טריידמרקר, די כבר. עתיד העוף בורגרים יהיה בטוח שוב. או גם כדור הארץ. כמה טוב להיות בבית. אבל במחשבה ראשונה תחילה. בראדר. ברור, ספייס בורגר. נכון, איפה היינו? ניקח את העוף בורגר כפול עם תוספת גבינה וחמוצים. ואת מנת הכנפיים המשפחתית שלכם. סלט עוף, חכה עם המיונז והסלט. ופרוסות אבות של פרשידת העוף. בעצם שיהיה 3. ואת הקדחת העוף במיוחד שלכם. ובלה בלה בלה בלה. ו-KFC, ומקדונלדס, וצ'יזבורגר. I'm Steve, Fleet and Steel. ואז נעזוב את הגיבור שלנו לנוח בזרי הדפנה שלנו. עד שיכולות הצלת העולם תצטרכנה שוב. אבל זה סיפור אחר. עד אז, אני הייתי הקריין שלכם. הסוף. לא משלמים לי על זה מספיק. טריגונומטריה. טריגונומטריה.